היה קר. מאוד קר אפשר להגיד. לא היה לי מעיל. לא היה מעיל. אפילו כפיים לא היה לי. דמיינתי לעצמי עולם טוב יותר. אולי אם היה חם הייתי יכול להרגיש יותר טוב. אבל אז דמיינתי לעצמי שחם. אמרתי שחם. אבל אז פתאום חשבתי שקר שוב. ואמרתי אולי נקנה איזה מעיל קט. אבל עזה לי הכסף. אז אמרתי אולי נעבוד בזבל. ואז הרווחתי כסף. קניתי את המעיל ואז לא היה לי קר. כן, סוף הסיפור. מקווה שנהנתם. תודה. User joined your channel.